אני שוחחתי עם גוטמן לפני המשחק, הוא דיבר היום בטלפון עם מאמן נבחרת ניגריה שייבו עמודו לגבי השחרור של אניימה, ואמר לו המאמן שמחר הוא ייתן לו תשובה סופית מתי הוא רוצה שהוא יגיע. כמו שהזכרנו, הם מאוד מקווים שהוא יישאר גם בשבוע הבא. שכטר משאיר את איציק כהן מאחור, והנה בא השער הראשון של הפועל תל אביב. גוטמן לרגע חיכה, הוא הסתכל על הכוון, אבל הכוון רץ עם הדגל למטה. יש שער, מהרן ללה עם הראשון של הפועל תל אביב. הגנה לעכו אין, לא במקרה שבו איציק כהן איבד את הכדור לשכטר, ובוודאי לא במקרה של הכיסוי או מניעת המסירה. ליאור ראובן פותח בצד ימין, שחר סימן טוב, והכדור בפנים. הנה השוויון של עכו. 6 דקות בתוך המחצית השנייה. רק אמרנו שהפועל תל אביב 420 דקות לא ספגה, אז היא סופגת בדקה 421, והשער הזה התבקש. הפועל תל אביב משלמת מחיר, ואיציק כהן הוא כובש השער שמביא הרבה מאוד חיוכים לפנים של אופנבוים ושל אנשי הפועל עכו. שכטר משתחרר מהמנגוע, נתחו באמצע, גם מראי, וזה כדור עונשין לזכות הפועל תל אביב. עבירה על שכטר, עבירה של המנגוע, וחיים יעקב מצביע על הנקודה הלבנה. אם אניימה לא יישאר כאן למשחק עם בית"ר ירושלים, הרי שהמשחק הבא שלו זה נגד מצרים, המשחק הראשון של ניגריה באליפות אפריקה. אבל בינתיים יש איזה עניין קטן של לכבוש כאן, והוא לא כובש! החמצה של אניימה, והתוצאה נשארת 1-1, ודודו גורש ב7-8 דקות יוצאות מן הכלל, 2 הצלות, ועכשיו הוא עוצר את הפנדל של אניימה.